יחד כולם לומדים חולם. כתבה ריקי זקן. חולם מלא עולה, נקודת אור מגלה. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. אור, בור, גול, דור. הולך, בוא, זוחל, חו, חול, טוב, יום, כוכב, לא, מורה, נוף, סוף, אוף, פותח, צומח, קוץ, ראש, שור, תוף, חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. אור, כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן. יש אור על רעיון, יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור זריחה רעננה, יש את אור הלבנה. ויש את האור שלך זורח סביב ראשך. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלך, אור בריקוד שלך. יש אור זורח סביב ראשך. יש את אור השמחה. קוראים נפלא, בית, מעט, ריקי זקן. לבית עם קמץ קוראים בה, לבית עם פתח קוראים בה. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר, בה. לבית עם צרה קוראים ב, לבית עם סגול קוראים ב.
סגול וצרה, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. ב. לבית עם חולם מלא, קוראים בו. לבית עם חולם חסר, קוראים בו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. בו. לבית עם שורוק, קוראים בו. לבית עם קובוץ, קוראים בו. שורוק וקובוץ, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. בו. לבית עם חיריק, קוראים בי. בית, קוראים בכל הצלילים. לקרוא בית, כולם יכולים. מילים רטובות, כתבה ריקי זקן. בין טיפות מטר ברחוב קר, הרחוב רטוב ומה טוב, בלילה טל נח על פטריה, ובבוקר המטר דופק על מטריה. שיטפון ברחוב ומה טוב, שטותיות, שטויות באותיות, כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום, בננה בונה בית, גיל, גילה, גלידה. דייג, דגדג, דג. הגה, הוגה, הגיג. ורדה, ורד, ורודה. זבובי, זבוב, זבובון. חרגול, חלם, חלום. טל טלפן, טלפון. יונה יפה, יוצאת. קריש, קרישון, קורש. לימי, לימון, לימוני. מתן, מנה, מתנה. נועם, נועל, נעל. סנאי, סלסל, סלסול. עגבניה, עגלה, עיגול. פרש, פגש, פרח.
צבוני, צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי, ראה, ראם. שען, שיען, שען. תולי תרנגול, תולה, תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא.